טובה, איך אנחנו נדע שזה התחיל להקליט? יש לך מושג? כן, כתוב ריקורדינג. כתוב ריקורדינג, שלמה. כן, אני... לא, אבל הוא לוחץ על ריקורדינג. אז יחי. כתוב ריקורדינג. כתוב ריקורדינג, כן. לא מוקי לדעת שיהיה כתוב. אוקיי, זה בסדר, זה כתוב ריקורדינג. אני מקווה שזה בסדר. שלמה, אבל לפני שהקלטת, על מה לחצת? ריקורדינג, יש כאן, זה הכפתור השני מצד ימין. כן, אבל אם כתוב ריקורדינג לפני שמקליטים, ואתה לוחץ על ריקורדינג, איך אנחנו יודעים שמקליטים? זה שכתוב ריקורדינג לא אומר שזה מקליט, אלא זה אומר ששם צריך כנראה ללחוץ. לא, הכפתור מתפצל לשניים, כשחלק אחד זה סטופ ריקורדינג וחלק אחד זה ריקורדינג, זה בסדר, אני חושב שזה מקליט. אני לא יודע, האמת היא שאני לא יודע איך מוודאים את זה, אבל אני חושב שעכשיו הוא מקליט. אצלי כתוב record on this computer. לא. record on this computer, ללחוץ על alt. לא, זה עניין של שלמה, כי הוא מנהל את העניינים. הקומפיוטרים שלנו זה לא צריך להיות כזה דבר. טוב, זה מה שיש אצלי, אני לא רואה עוד כפתור אחד. כן, יש פה למעלה עוד אחד, ריקורדינג, הופיע כפתור שכתוב עליו ריקורדינג, בפינה השמאלית העליונה. מה דעתך שנשאל את אפרים? כי הוא מכיר את הטכניקה הזאת. אין לי בעיה לשאול אותו. יש לך טלפון? כן, יש לי את הטלפון שלו. בוא תשאל אותו, כן. אני בינתיים אתחיל כאילו זה מקליט. אז עד כמה שאני מבין... רק רגע. שלמה, יש לי את הטלפון. לא, אני כבר מחייג. לא, הוא בממתינה. זאת אומרת שהוא לא יענה. אז אנחנו נתחיל... רק רגע, עם מי עוד אפשר להתקשר? לא, הוא היחיד. אוקיי, אז אנחנו נתחיל כאילו זה בטוח שזה מקליט, ונסתכן. כן. אז היום, עד כמה שאני מבין, זוהי הפגישה מספר 85. בעבר, לפני שבוע ויותר, אנחנו היינו אמורים להעלות ליוטיוב את הפגישות אחרי האחרונה שהועלתה לפני שבועיים או שלוש, מספר 81. אבל הפגישה מספר 82 לא הצלחנו להקליט אותה, ולכן היום הסתכלתי, והועלתה פגישה שאפרים כתב מספר 82, וזוהי כנראה טעות. הפגישה מספר 82 ביוטיוב היא למעשה פגישה מספר 83, ואפרים צריך להעלות עוד פגישה שהייתה, וזאת תהיה פגישה 84 בשבוע שעבר. לפי החישוב הזה, אם אני צודק, היום זוהי הפגישה מספר 85. והיום זה 15 במרץ? כן. אני שואל. כן.
כן, היום פגישה 85 של לרן יידיש אונליין, 15 במרץ 2021, ואנחנו באמצע קריאת המאמר, או יותר נכון הפרק של אברהם יהושע השל, דר מזרח אירופאישר ייד. עכשיו אני רוצה, לפני שנגיע לקריאה, להמשך הקריאה, ובתקווה שאנה תבוא, אני רוצה להגיד משהו על התוכניות להבא. ברגע שאנחנו נסיים את הפרק של אברהם יהושע השל, איפה שהוא מאפיין את מה שמייחד את התרבות של היהודי המזרח אירופי, הוא גם מדבר על מה שמאפיין את היהודי המזרחי הספרדי, אבל עיקר הפרק מדבר על היהודי המזרח אירופי. אחרי שנגמור לקרוא את הפרק הזה, אני ארצה שאנחנו נדגים את מה שהוא אומר על ידי קריאה של אחד הסיפורים של חיים גראדה. ולמה? מכיוון שחיים גראדה, לדעתי, הוא מדגים באופן ספרותי, בספרות ביידיש, בסיפורים שהוא כתב, הוא מדגים את מה שאברהם יהושע השל אומר באופן תיאורטי בפרק שאנחנו קוראים. מישהו רצה להגיד משהו? כן. אפשר יהיה לבחור, בעתיד, אחד מספרי הסיפורים של חיים גראדה, ויש לו כמה כאלה, מכיוון שחוץ מרומנים, הוא גם כתב כמה וכמה ספרי סיפורים. מה שמייחד את האופן שגראדה מספר סיפור, היא העובדה שהסיפורים שלו הם מעין נובלות, סיפורים ארוכים, איפה שהוא יורד לעומק, לאפיין טיפוסים מסוימים בווילנה, טיפוסים של יהודיים, מכל קשת החברה היהודית בווילנה ומכל השכבות. ולא כל כך הדגישו, כל אלה שכתבו, וכתבו המון מאמרים, ספרים מעט, אבל המון מאמרים על הפרוזה של חיים גראדה, כל אלה שכתבו מעטו לא התעכבו מספיק על הצד של האספקט הפולקלורי בסיפורים שלו. גראדה מתאר לא רק רבנים, הוא גם מתאר טיפוסים מכל ימות השבוע, אבל בכישרונו הסיפורי הוא מאפיין אותם בצורה מבדילה אלה מאלה, החל מחולמנים וכלה בנשים שהן מומחיות בלחשים, כן, ובניבוי עתידות, והיידיש של גראדה, שאני פעם כבר אמרתי, היא גם היידיש של הסבתא ושל האמא שלי, יידיש ליטאית, היא מדגימה בצורה
בכיוון של אברהם יהושע השל. היא מדגימה יידיש שהיא מצד אחד ספוגה מיידיש לרחוב, ומצד שני מיידיש למדנית. ומכיוון שגראדה היה גם בן תורה וגם הכיר טוב מאוד את הרחוב בווילנה וכל הטיפוסים, אפילו את העולם התחתון שהוא מתאר, אני חושב שסיפור שלו זה יהיה דוגמה מעולה להמחיש בספרות מה שאברהם יהושע השל אומר באופן תיאורטי. עכשיו, אתם עדיין רק שניים? לא, כן, לא, אנה הצטרפה. אוקיי. שלום. שלום, אז אתם עכשיו שלושה, ואנחנו יכולים להתחיל. אנה בלה אמרה שכסבתא היא היום לא תוכל, היא צריכה לשמור על הנכדים, אז אנחנו יכולים להמשיך איפה שהפסקנו בפעם שעברה. יש, פרופסור, יש, I would like to say something. אני מצאתי את הספר בספרייה, זה לא חדש ספר, זה קורט פרייטג דה זינגר, it's the essay, הרבה essay. אני אתמול, אני גמרתי, זה היה the short Friday, the essay of the Zinger, when the Lucifer wanted there was the Pope, he wanted to be Pope, Zeidel, Pope Zeidel essay. And also Zeidlus, Nahon. I would like only to say that all these short essays, the Zinger, they are so folkloristic and also with the good lesson for in the end you have how to say in all the like the Sipurim for the Yeladim, you have, it's not anecdote, but you have in the end to think what there was really important in this essay. So it's very, very nice, this short essay of the Zinger, Bashevis Zinger. So if will be the possibility one day to be back, it's nice because the nomenclature of this Yiddish is very interesting for me. כן, אוקיי. העניין הוא שכשאני מציע, אחרי שנגמור עם אברהם יהושע השל, לקרוא את גראדה מדגים, נותן דוגמה למה שאברהם יהושע השל אומר. זינגר, אם תרצי, אחרי גראדה, אנחנו נוכל לקחת סיפור שאת מעוניינת. אבל זינגר הוא לא דוגמה טובה למה שאברהם יהושע השל אומר. כי אברהם יהושע השל היה מעוניין בצד של איך הייתי אומר, אברהם יהושע השל מעוניין לדבר על העילוי נשמתו של היהודי המזרח אירופי. הוא היה מעוניין לדבר על elevated spirits of the East European Jew. בשביס גם כן מדבר על חלק מהתרבות היהודית הפולקלורית, אבל בכיוון לגמרי אחר. לכן, כדי לתת דוגמה לאברהם יהושע השל, אנחנו נקרא את גראדה. אחר כך, אם את רוצה, ומכיוון שאת מעוניינת, תבחרי סיפור אחד של בשביס, ואנחנו נוכל לקרוא. עכשיו, שלמה, איפה הפסקנו בפעם שעברה? באיזה עמוד?
והאם אתה מעלה את זה שכולם יוכלו? רגע, האם אתם רואים את העמוד שאני רואה? לא. מה המספר? אתה רואה, יאיר? לא, אני לא רואה כלום, אני רואה רק אותך. אתה לא רואה. אתה צריך להגיד מה מספר העמוד, אחרת לא נדע על מה אתה מדבר. כן, לא, זה עמוד מספר 2, אני חושב. לא כתוב? כן, זה עמוד מספר 2, אבל... רק רגע. אני מנסה לשמור על הכללים של העלאה, ומשום מה זה לא רוצה לעלות. עכשיו אתה רואה את העמוד? לא. לא, אני לא רואה אותה. אתם לא רואים את העמוד. לא. לא. וואו. אין בעיה. יבש. מה? לכם יש גם צילום, לא? רק רגע, עכשיו אתם רואים את העמוד? לא. לא. טוב, אני לא יודע מה לעשות. אוקיי, אני אראה אם האדון אפרים חזר. איך עשית בפעם שעברה שכולנו... אותו דבר כמו שאני עושה עכשיו, אני לא יודע למה זה לא עובד. אתה עדיין עובד עם שני מסכים? לא, אפרים. כן, כן. תשמע, אנחנו בעיצומו של השיעור, ויש לי אליך שתי שאלות. שאלה אחת, איך אני יכול להיות בטוח שאני מקליט? מה שאני רואה כאן זה שבפינה השמאלית העליונה מופיע הכיתוב רקורדינג, האם זה מספיק? כן. כן, תודה רבה. הדבר השני, אני רוצה להעלות טקסט שיש לי את הקובץ שלו. עד עכשיו מה שעשיתי, העליתי את הקובץ הזה על המסך, ועליו שמתי את הזום. משום מה זה לא עובד עכשיו. אני לא יכול, אני ממש באמצע משהו עכשיו, אני לא יכול... אני לא יכול לעשות את זה עכשיו, אני מצטער. אני מבין. טוב, תודה רבה וסליחה. טוב, אוקיי. ביי. טוב, הוא לא יכול לעזור לנו, ברגע זה הוא באמצע משהו. אני אנסה ניסוי אחרון, ונראה עכשיו. טוב, אני פשוט לא יודע מה לעשות. אני מצטער לאכזב אתכם, רבותיי, אבל מעבר לזה אני לא יודע. כן. מה שאני יכול לעשות זה... אבל לכולכם יש הדבר שנשלח אליכם במחשב. נכון. אז אפשר לראות את זה, כל אחד אצלו בעמוד 2. עכשיו צריך להגיד באיזה פסקה הפסקנו. רגע. יאיר ואנה, לכם יש במחשב שלכם, נכון? And זה מודפס. simple in the paper. כן. אז גם זה קטן מאוד. באיזה פסקה של עמוד 2 הפסקנו? אני חושב שאנחנו בפסקה, בעמוד שמסומן כ-135, אני לא בטוח ב100%, אבל in der אשכנזischer תקופה, verläuft das geistige Leben von ihnen in התבודדות. לא, זה לא קראנו עדיין. משפט קודם, פסקה קודם, הסוף של פסקה קודמת. Etwas schreiben man und man tracht
לא קראנו את זה. לא זה קראנו את מה, זה. איך מתחילה הפסקה באותו עמוד? רק רגע, אני אעבור לעמוד הקודם. אבל קודם אמרת שזה עמוד 2. עכשיו אתה רק רגע. 35. לא יכול להיות שבעמוד אחד יש שני מספרי עמודים. לא. כתוב 1 וכתוב 134. איך מתחילה הפסקה האחרונה של 134? אני הגעתי למקום, אני חושב שאנחנו בפסקה שמתחילה ככה. Wir reden, die erste Oma in der Welt, was hat angehäuben nicht nur zu פה הפסקנו. אז תגיד איזו פסקה זאת, האם הפסקה האחרונה של עמוד 134? לא, זה פסקה בעמוד אחד, שהוא לא העמוד הראשון, הפסקה השנייה. נכון, מצאתי את זה. מה זאת אומרת עמוד אחד שלא העמוד הראשון? לעמודים יש מספור. לעמוד הראשון אין מספור. הפסקה מתחילה ככה, der Minhag is in der moderne Welt, אז man schätzt ob התקופה לא, זה הרבה יותר מוקדם. זה פה אתה הלכת אחורה. זה כבר קראנו. כן, נכון. הפסקה הבאה זה ששם אנחנו הפסקנו, wir reden die erste Oma in der Welt, was טוב, hat... האם ואנה מצאתם את המקום? כן. טוב, אז שלמה תתחיל. Wir reden die erste Oma in der Welt, was hat eingehoben nicht nur zu vernotieren, nur euch abzuschätzen und zu... לא abzuschätzen, אלא abzuschätzen und zu mispäten deures schätzen ob Tkufos Leute an andere Kriterien. כל זה קראנו, תמשיך לקרוא הלאה. Wir schätzen ob Leute dem, wie viel Geleiterkeit שלמה, כל זה קראנו. תלך עוד משפט קדימה. Geleiterkeit, es ist fahren in einem Leben für Erfolg, wie viel geistige Substanz es steckt in sein Tagtäglichkeit. כל זה קראנו, תמשיך. אז רק רגע. Wir messen Kultur, Leute, dem wie weiß lebt das Volk, nicht nur Jechiden, Leute, dem Nussach von an eibiger Lehre. Wie viel גם את זה קראנו. Schenkheit und Kedusche seinen Fahren und Taglichen Leben von Erfolg. עד פה קראנו. עד פה קראנו. אנה, בבקשה, תמשיכי את עכשיו. Der נוסח. אנה? אנה שומעת אותנו? אנה? שלמה, אנה? תכף נראה מה איתה, אם אני רואה אותה. לא, היא נעלמה. זאת אומרת, המסך של השחור. אז מה זה אומר? או שהיא קיפתה את המסך, או שהיא הלכה לאיזה מקום, אני לא יודע. אני לא חושב שהיא הלכה, הרי היא באה כדי לקרוא. השאלה היא, האם המיקרופון שלה פתוח? אנה? לא, היא לא שומעת אותנו. אתה יכול לפתוח אצלה מיקרופון, או איך זה הולך? לא, אני לא יכול.
האם היא מחכה שתיתן לה כניסה? לא, אולי- היא כבר דיברה איתך, אני נתתי לה כניסה. לא, השאלה מה המצב עכשיו, לא מה שקרה קודם. השאלה אם היא עכשיו בפנים, או שהיא איכשהו נפלטה ומנסה להיכנס. לא, אני לא רואה שאני יכול להשפיע על הסטטוס שלה. כן, ואתה לא רואה אם היא מנסה להיכנס או מה. לא, היא חשוכה לגמרי. מוזר מאוד. יכול להיות שהקשר איתה נותק, אולי הקשר האינטרנטי שלה רעוע, או אינני יודע מה. כן. להיידן יש סימפוניה איפה שהנגנים רצו חופש, אז הם התחילו, כל אחד לעזוב, בסוף לא נשאר אף אחד. כן. אז זה יהיה חבל שנמשיך בלי שאנה תוכל. לא רק זה, אלא על המסך שלה יש מיקרופון כבוי. זאת אומרת, היא קיבתה, או מישהו קיבה בשמה את המיקרופון. טוב, אז אני מניח שהיא מנסה להיכנס שוב, או להתקשר שוב. השאלה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לחכות לה, או לעזור לה? לדעתי כלום. כן. יש לה טלפון, אתם לא יודעים. לא. אם יש לה, אני מניח, אני לא יודע אותו. הנה, היא חזרה. הנה היא חזרה. אנה, מה קרה? לא שומעים אותה. אנה, את שומעת אותנו? כן, אבל you ask me? כן, מה קרה? I was close the door. I was going to close the door, sorry. טוב. Sorry. I was going to... Sorry. I just jumped to close the door. אבל את צריכה להודיע לנו, להגיד לנו, כי לא ידענו. Yeah, I didn't want it to You have to tell us. כן? Sorry. סליחה. אוקיי. אז אני ביקשתי מאנה שתקרא, אבל עכשיו אם היא הלכה, היא לא יודעת, שלמה אולי תגיד לה מאיפה היא צריכה להתחיל. לא, סליחה. רק רגע. Der Nussach von der Leben, כאן אנחנו, נכון? נכון. כן. כן. אנחנו בפסקה השנייה. רגע. 1, 2, 3. בפסקה הרביעית בעמוד 1. Der Nussach von dem Leben. את איתי, אנה? לא, אני לא רואה, is the 135 the page? You see page 1, page that is number 1. כן, נכון. איפה? אני לא רואה איפה אנחנו. Der נוסח von der כן. Leben. אז בבקשה, תתחילי אנה לקרוא. Der Nuss von dem Leben von Volk, נכון? Volk ist wichtiger wie der Nusach von der Kunst. עד פה. Der Nussach von dem Leben von der Volk ist wichtiger wie der Nussach von der Kunst. עכשיו, der Nussach von dem Leben von der Volk. איך את מתרגמת? The folklore of the life, but אני לא... לא folklore. Folk, the people. People. Nation. כן. Der Nussach von dem Leben von der Volk. הנוסח של החיים, the life,
של people, הנוסח של החיים של עם, is wichtiger. איך את מתרגמת? Lichtiger is something lighting, like lighting. is what? Lighting? לא. Light? The light? לא ליכט, wichtiger. is wichtiger. הנוסח של החיים של עם יותר חשוב. wichtig זה חשוב. אז נוסח איך שעם חי, זה יותר חשוב. חשוב, wieder נוסח, life, von der Kunst. אוקיי, אז רגע, את פה, הצורה איך שעם חי, זה יותר חשוב מהצורה של האומנות של אותו עם. אני רוצה שיהיה ברור, מה שאברהם יהושע השל אומר, חיי היומיום של עם, כדי לדעת, להבין איזה עם זה, זה יותר חשוב מאשר האומנות שלו. הלאה. Der Ikr ist nicht der Ausdruck. רגע, אוקיי, נכון. אני חוזר על המילים. Der Iker is nicht der Ausdruck. איך היית Ausdruck is looking, as the look. לא, את צריכה להתחיל לא מסוף המילים, אלא der Iker is. איך את מתרגמת der Iker is? איקר, אני לא יודע מה זה איקר. הדבר הכי חשוב, העיקר, the most important thing, העיקר, הדבר הכי חשוב, is der Ausdruck. How the look. לא look. מי יכול לעזור מה זה Ausdruck? דרוק זה הדפסות. אבל אתה שוב עושה אותה טעות שאמרנו שלא עושים אותה. אתה לא יכול לקחת חצי מילה ולהגיד שזו המילה כולה. המילה זה Ausdruck. Ausdruck, נכון. יאיר? ביטוי. נכון, כן, נכון שדרוג זה לחץ, אבל אויס זה לחץ החוצה, או כמו שיאיר אומר, הביטוי. העיקר הוא הביטוי, אויסדרוק, כן? כאשר רוצים להגיד ביידיש, אדם שמתבטא, זיך אויסדריקן, זה כאילו ללחוץ את עצמך החוצה. כשאתה לוחץ את עצמך החוצה, אתה מתבטא. Der Iker is der Ausdruck. העיקר, הדבר הכי חשוב, זה הביטוי. לא, is nicht, סליחה. is nicht der תתקנו אותי, אני לא יכול לזכור בעל פה את הכל. ובכן, העיקר זה לא, is nicht, זה לא הביטוי. Ausdruck. תמשיכי. Der עיקר is מה? Existence, גופה. גופה. Der Iker is the existence גופה. Existence. זה הקיום. אקזיסטנציה, די אקזיסטנציה, גופה, it's... בעצמה. אקזיסטנציה בעצמה. אז אומר אברהם יהושע השל, שכאשר באים להעריך תקופה של עם, לא חשוב מהי האומנות שלו, אלא איך הוא חי. האקזיסטנציה בעצמה, באיזה צורה קיים
העם ביום יום. תמשיכי עוד משפט. Der מקור von Ausdruck, נכון. נוחמל Ausdruck. זה der מקור כן. von Ausdruck. גמרת את המשפט או יש עוד מילים? לא, אני גמרתי, כן. זה נקודה, Ausdruck. אז עכשיו תקראי את כל המשפט כולו. מהנקודה הקודמת עד הנקודה הזאת. Okay. Der Ikar ist nicht der Ausdruck, der Ikar ist die Existentia Gufe der Makor von Ausdruck. אוקיי, אז אומר אברהם יהושע השל, העיקר זה הקיום, איך עם קיים, והאקזיסטנציה זהו המקור של הביטוי. זאת אומרת, הביטוי, האויזדרוק, האומנות, זה תוצאה של הצורה איך שהעם חי, ולא להפך, כמו שמעריכים אולי בימינו, שהאומנות האמריקאית, בזה אתה תכיר את האמריקאים. לא, הוא אומר, איך שהאמריקאים, או איך שהיהודים חיים, זה המקור שמוליד, שמביא את האומנות, את האויזדרוק. האומנות זה האויזדרוק, זה איך שמתבטאים. מה שאברהם יהושע השל מנסה לעשות, זה להפוך, to turn on the head, את הצורה, איך שצריך להבין את החשיבות ואת הערך של העם היהודי. לא לפי האומנות של העם היהודי, אלא לפי האקזיסטנציה, איך שהעם חי יום יום, שעה שעה. מה אתם אומרים על התזה הזאת? שלמה. אני מנסה לחשוב על יוון למשל. כן. אתה מסתכל בחפירות הארכיאולוגיות ואתה רואה פסלים נפלאים. כן. ואתה שואל את עצמך, האם אי אפשר לשפוט, האם לא צריך לשפוט את העם הזה לפי הפסלים, אלא לפי האקזיסטנציה? אני לא יודע מה הייתה האקזיסטנציה. זאת אומרת... אני אגיד לך מה הייתה האקזיסטנציה, שאולי אברהם יהושע השל גם מתכוון. כולנו יודעים שביוון, כן, הייתה שכבה של אנשים שחיו את החיים הודות לזה שהיו להם עבדים. היו אנשים נחותים שהיו עבדים ושירתו את השכבה העליונה, וזה אספקט אחד של האקזיסטנציה. האנשים היו מחולקים למעמדות. היו המעמדות אלה שמותר היה להם להתאסף ולהוציא חוקים, והיו העבדים שלא היה להם שום say, שום אמירה איך החיים צריכים להתנהל. זוהי אחת הדוגמאות של אקזיסטנציה. עכשיו, ניקח דוגמה מימינו או מהנצרות, כי אני חושב שאברהם יהושע השל גם מתכוון לזה. העם היהודי, כן, אחת ההגדרות של האקזיסטנציה שלו, זה קיום מצוות לא מפני שככה אמר שליט או מישהו מלך, אלא קיום מצוות על פי מה שאברהם יהושע השל אמר,
על פי ענאי ביקלרה, קיום מצוות על פי תורה נצחית, זה מה שהוא אמר קודם, לא משהו שמוכתב על ידי בני אדם. עכשיו, ניקח את הנצרות, בנצרות הקיום היומיומי לא קשור בקיום מצוות. יש וידוי בפני הכומר, שהוא זה שעומד בין האדם לבין אלוהים, אין קשר ישיר לאלוהים, האמונה היא בלב, והיא לא מוצאת ביטוי בצורה היומיומית, כי אין עניין כזה של מצוות. זאת אומרת, האקזיסטנציות ביוון ואצל היהודים ואצל הנוצרים זה סוגים שונים של אקזיסטנציה. נכון שבנצרות אין לנו, לפחות בתיאוריה, הבדל בין אדונים לעבדים, אבל אין גם עניין של קיום יום יום בשעה שעה מצוות על ידי איזושהי תורה שנחשבת לתורה מן השמיים. אנא תמשיכי לקרוא. רגע, אולי בכל זאת יאיר רוצה להגיד משהו על זה? לא. אוקיי. אוקיי. אולי את רוצה להגיד על זה משהו? לא, זה אקזיסטנציה זה לפילוסופיה of the life. לא, זה כל מה שאני מנסה להגיד. אקזיסטנציה כאן זה לא פילוסופיה. כשאברהם יהושע אשל אומר אקזיסטנץ, הוא מתכוון כיצד היהודי מתנהג יום יום כיהודי. זה לא פילוסופיה. נכון. זהו, זה ההפך מפילוסופיה. אוקיי. Schlüssel zum Makor von Schöpferischkeit. כן, עד פה. אז הוא אומר ככה, האקזיסטנץ, רגע, אנא, רגע, אני אומר מה שכתוב כדי שנוכל לתרגם נכון. אומר אברהם יהושע אשל, אם אני מבין מה שהוא אומר, שהאקזיסטנציה, הצורה איך שיהודים חיים יום יום, is der Schlüssel, zum Makor. מה זה שליסל? Schlüssel ist to close? Schlüssel? לא, השליסל זהו המפתח. מה? האקזיסטנציה זה המפתח. מפתח, נכון. למה? מפתח, אני אמרתי מפתח, כן? מפתח מקור פון שפרישקאי. אומר אברהם יהושע אשל, האקזיסטנציה זה המפתח, נכון. למקור של היצירתיות. שפרישקאית, יצירתיות, קריאטיביטי. בא אברהם יהושע אשל והופך את הקערה על פיה. הוא אומר, לא הקריאטיביטי זה מה שמגדיר את המהות של העם היהודי, אלא הצורה איך שהיהודי חי כיהודי, זהו המפתח כדי להבין את המקור של הקריאטיביות היהודית. יאיר, תמשיך. Fähigkeit liegt in dem Rezon, sich zu behaften, בהפten, כתוב לאן? כן. behaften, zu geistigkeit. כן, אני לא קלטתי את המילה הראשונה שקראת. מה קראת? שפרישקאית היצירות liegt in dem Rezon, sich zu behaften, zu Geistigkeit.
כן, עדיין לא קלטתי את שתי המילים או שלוש הראשונות שקראת. ליקט, אחרי שפרשקייט, שפרשקייט, כן, היצירתיות, ליקט אינם רצון, זיך צו בהפטן, סליחה, בהפטן, צו בייסטיקייט. אוקיי, אז הוא אומר ככה, שהמפתח הזה ליצירתיות, ליקט, נמצא, כן. הלאה, ברצון, זיך צו בהפטן. אז בהפטן. המפתח נמצא ברצון, כן? אני לא יודע מה זה המפתח יצירתיות. ליצירתיות נמצא ברצון, זיך צו בהפטן. בהפטן, מי יכול להגיד? להעניק לעצמנו. לא. בהפטן אני חושב שזה נתפס, נלכד. נכון, זאת אתה בכיוון. אנחנו קראנו בסיפור של בשביס, המילה בהפטן זה היה להתחבר. אז אמרנו שהמילה הפט, מחברת, גם כן מחברת בא מחיבור. אז המפתח ליצירתיות בעם היהודי מונח ברצון להתחבר צו גייסטיקייט, להתחבר לרוחניות. לרוחניות. כן. תמשיך עוד משפט. zu sein נוינט, כן. zu Eidlichkeit. zu מה? zu Eidlichkeit. איזה אותיות? אייביקייט, אוקיי. Eidlichkeit. אז הוא ממשיך ואומר, המפתח, כן, ליצירתיות, מצד אחד מונח ברצון להתחבר לרוחניות, ועוד משהו, וברצון zu sein נוענט, להיות קרוב zu אייביקייט, להיות קרוב ל... אייביקייט זה הבל כאילו, איזה... מה זה אייביקייט? אייביקייט זה הבל, יכול להיות כלום. הבל. לא, לא, מי יכול לעזור? מה זה אייביק? אני חושב שזה מעודנות. לא, זה איידלקייט, פה כתוב אייביק, רגע, כתוב איידלקייט או אייביקייט? איידלקייט. איידלקייט. אוקיי, אוקיי, אז אתה צודק, זאת אומרת, ברצון להיות קרוב למעודנות, נכון. ונישט דווקא in der Feigheit sich zu sorgen. כן, ונישט דווקא in der Fähigkeit sich zu sorgen. אז אומר אברהם יהושע אשל, המפתח ליצירתיות נמצא בזה שברצון להיות קרוב למעודנות, וניש דווקא ולאו דווקא, המפתח לא נמצא דווקא, כן? תתרגם הלאה. Feigheit. וניש דווקא in der Fähigkeit, ולאו דווקא ביכולת, נכון, ולאו דווקא בכישרון. zu zu sorgen. zu sorgen זה להתבטא או... בדיוק, ולאו דווקא ביכולת להתבטא. זאת אומרת, מה שאברהם יהושע של פה מעמיד כחומה בצורה בין הגישה המערבית
להערכת תרבות, לבין מה שהוא אומר, איך מעריכים תרבות, הוא אומר, זיכרויס צוזום, להתבטא, תיאטרון, אומנות זה הרי דרכי התבטאות, תיאטרון, ספרות, מוזיקה, כל אלה דרכי התבטאות. זה לא המפתח. ההתבטאות זה לא המפתח ליצירתיות, זה רק התוצאה. שלמה, תמשיך. Die Broche zu sein schäperisch und rein in unsere reinfielen sich in der Ummenlecher Wirklichkeit, nicht in der Ambitie, etwas zu sagen. תקרא עוד פעם את המשפט כולו. Die Broche zu sein schöpferisch, הברכה להיות יצירתית, נכון. rein, באה in unsere reinfielen sich בהזדהות הרגשית שלנו. בהזדהות הרגשית שלנו, in der Ummenlecher, שאני לא יודע מה זה. אומנדלכר אינסופי. אנד זה סוף. חוסר סוף. אינסופי. מה אינסופי? אומנדלכר מה? אומנדלכר Wirklichkeit. זאת אומרת, להזדהות רגשית עם הווירקליכקייט, המציאות האינסופית. אומנדלכר וירקליכקייט, המציאות האינסופית, הלאה. Nicht in der Ambitie, etwas zu sagen, ולא באמביציה לומר משהו. כן, אז תראו, אומנדלכר וירקליכקייט. יש כאן מושג שאנחנו בדרך כלל כשמדברים לא משתמשים בזה. איך אתם מבינים את הביטוי מציאות אינסופית? כי מה שאברהם יהושע אשל אומר, האומה שמסוגלת זיך אריינפילן להרגיש את המציאות האינסופית, היא זאת שקרובה יותר, כן, ליצירתיות, ולאו דווקא האומה שמחפשת להגיד משהו. זאת אומרת, פה עומד רגש להרגיש את המציאות האינסופית, לעומת הרצון והאמביציה להגיד משהו. זה לא פשוט, אבל זה נורא מעניין מה שהוא עושה. מצד אחד, אם אתה מסוגל להרגיש את האין סופיות של המציאות, זה יותר חשוב ויותר מהותי מאשר אם יש לך אמביציה להגיד משהו. יאיר, מה אתה אומר על זה? זאת אמירה, כן. תראה, להגיד משהו זה להיות טיפש הקופץ בראש. אז אל תהיה, תבין קודם מה קורה, ורק אחר כך תקפוץ בראש. לא, אפילו יותר קיצוני. לא עניין של להבין, תרגיש את האינסופיות של המציאות, ואל תתבטא. ההתבטאות לא משנה כלום ולא אומרת כלום ולא מוסיפה לך כלום. רק תהיה מסוגל להרגיש. הרי רבותיי, לפני כמה פגישות דיברנו על הספר רגשות של וילארד גיילין, ואמרתי לכם שאותו פסיכולוג אמריקאי בספר שלו
טוען שהמערב לא מסוגל להבין מה זה רגשות. המערב הדחיק את היכולת להרגיש בכלל, בגלל הרציונליזם, בגלל הרציו. בא פה אברהם יהושע אשל, ומכיוון אחר בעצם אומר אותו דבר. הוא אומר, המפתח כדי להעריך תרבות זה היכולת של אומה להרגיש את האין סוף, להרגיש, הדגש הוא על המילה להרגיש, את האין סופיות של המציאות. וברגע שאתה מסוגל זיך אריינפילן, להרגיש באופן עמוק את האין סופיות של המציאות, אין שום צורך להתבטא. למעשה, אם אני מבין מה שאברהם יהושע אשל אומר, תשתוק, תרגיש את העולם שבו אתה חי. זה לא צריך להרגיש ולא להתבטא. מה אתה אומר, יאיר? להרגיש ולא להתבטא. כן, אבל למה? לא מכיוון שהוא, אתם יודעים, יש איזו גישה, נדמה לי, פילוסופית, שבאוניברסיטה העברית הייתה מרצה לחסידות, שאמרה שבחסידות אימצו את הגישה של הקייטיזם. שמעתם פעם ביטוי כזה, קייטיזם? לא. מה? לא. לא. אם מישהו, אם יש לכם מחשב, טוב, זה ייקח זמן, אז לא ניכנס עכשיו, אבל זוהי שץ אופנהיימר, שהייתה מרצה לחסידות באוניברסיטה העברית, כן? היא אמרה שבחסידות, אם אני זוכר, כן, דווקא הקייטיזם, quiet מלשון quiet באנגלית, זאת אומרת, עצם להתפעל מהקיום, לאו דווקא להתבטא, זה אחד היסודות, כתבה דוקטורט על זה, אם אני לא טועה, כן? אוקיי, שלמה תמשיך, תקרא עוד קצת. כדי abzuschätzen, die Bedeutung von der mitteleuropäischen Tkufe in der jüdischen Geschichte dürfen wir nicht bloß abstellen sich auf לא כתוב אפשטלן, יש קמץ. Obstellen, אתה צודק, sich öffnen zu Literatur. עוד פעם, רק רגע. כדי abzuschätzen, כדי לאמוד או להעריך. לא, לא abzuschätzen, יש קמץ. כדי abzuschätzen, כדי להעריך die Bedeutung von der Mizrach-Europa, את ה-Bedeutung, הייתה כבר המילה הזאת ושכחתי. משמעות. את המשמעות. כן. von der Mizrach-Europäischen תקופה של תקופה של מזרח אירופה, in der jüdische Geschichte, בהיסטוריה היהודית, דווקא מיר, אנחנו צריכים nicht bloß abstellen, לא רק להעמיד, abstellen sich öffnen. לא, לא כתוב abstellen sich, כתוב abstellen sich öffnen. רגע. darf mir nicht bloß sich abstellen. אנחנו צריכים, רגע, אני מתרגם כדי לחסוך הסתבכות. אתה רוצה לנסות? כן, אנחנו צריכים אנחנו צריכים לא רק להעמיד על לא, אופשטיין זיך זה להתעכב או לעמוד על, כן. אופשטיין זיך אופן
שלושטייר, זה אני לא יודע מה זה. אז אנחנו צריכים לא רק להתעכב על התרומה, סושטייר זה תרומה, זו ליטרטור, על תרומה לספרות. כן. ויסנשפט, מדעי הרוח. כן, קונץ ואומנות. נור אויף דם לייבן. לא כתוב לייבן אלא לבן. לייבן גפיל ולייבן סטיל. כן. אז כדי להעריך תרבות של יהדות מזרח אירופה בהיסטוריה היהודית, אנחנו צריכים לא רק להתעכב על התרומה, כן, לאומנות ולמדע ולספרות, אלא צריך להתעכב על מה? לייבן גפיל ולייבן סטיל. כן. אנחנו צריכים להתעכב על הלבנסגפיל, תחושת החיים. על תחושת החיים ולייבן סטיל. מה זה לייבן סטיל? אני לא יודע. בסגנון, כן? סטיל זה סגנון. בסגנון החיים, בעצם הוא אומר אותו דבר שאומר קודם. בסגנון החיים של מה? תמשיך. ימולט גפינן, mir als in ihr hat unser Volk dergreicht die höchste Madrega von Pnimius. עד פה. ימול. רגע, נכון. אז כשנתעכב על הסגנון חיים והרגשת החיים של היהודים, אז נמצא, נכון? אז in ihr unsere Volk dergreicht. עיר שבאותה תקופה המזרח אירופית, hot unser Volk dergreicht, העם שלנו השיג, דרגרייכן זה להשיג. Die höchste מדרגה, הוא השיג את המדרגה הגבוהה ביותר von פנימיוס, של פנימיות. נכון, אז פה המושג פנימיות, שוב, מושג שאברהם יהושע אשל משתמש כדרגה הכי גבוהה של תרבות. אז השאלה עכשיו, מה זה פנימיות? זה כמובן כנראה מושג חסידי. איך אתם מבינים את המושג פנימיות? יאיר? פנימיות זה איך נגיד פנימיות הרוחנית, כן, הפנימיות הרוחנית, או במילים אחרות, נגיד בניסוח שלי, כדי לקרב את זה לשפה שלנו בימינו, פנימיות, הדרגה הגבוהה ביותר של פנימיות, זאת אומרת, הביטוי של המהות של האומה, ללא השפעות מזויפות מבחוץ. אני אגיד לכם עכשיו דוגמה שקרה איתי אתמול, בלי להגיד שמות. התכנסנו בבית שלי בני משפחה. תקשיבו טוב, כי לדעתי זוהי דוגמה מדהימה איך אפשר להגדיר פנימיות. התכנסנו לחגוג יום הולדת של מישהי במשפחה. אני לא אגיד שמות.
ואז התפתח דיון, כן? מכיוון שיום ההולדת של אותו אדם היה צריך להיות למחרת, לא ביום שהתכנסנו, אז אנחנו התכנסנו יום לפני יום ההולדת של האדם. ואז התעוררה שאלה, נקרא לה הלכתית במרכאות. האם מותר לתת מתנה למישהו שיש לו יום הולדת, יום לפני היום האמיתי של יום ההולדת? ואז זוגתי שתחיה הזכירה תקדים שהאימא שלה הייתה אומרת, לא נותנים מתנה ליום הולדת לפני התאריך הקובע, נגד עין הרע. לא, זה לא צחוק. ואז מישהו אחר במשפחה הזכיר שבמשפחה המורחבת, כן, אותו אבא שכבר לא חי, של אותו אדם שהיה צריך להיות יום ההולדת שלו יום אחר כך, מלאו לו 80 לפני שנים, ובני המשפחה הגרעינית שלו התאספו לחגוג את יום ההולדת שלו יום לפני שהיה בן 80, וקנו לו מתנה פיג'מה, ונתנו לו את המתנה יום לפני יום ההולדת הקובע. למחרת האיש נפטר. זה עובדה, כן? זאת אומרת, עדיין לא אמרתי את הפואנטה. לאור השיחה הזאת שהתפתחה, אנחנו הזכרנו במשפחה שיש מסורת שנגד עין הרע, אסור לתת מתנה לפני התאריך הקובע, ולכן המתנה שליום ההולדת שלמענו התכנסנו יום קודם, המתנה ניתנה לבעל ברת ההולדת, וביקשנו שהוא ייתן לה את זה למחרת. ואז התפתח ויכוח, אני עוד לא הגעתי לעיקר, התפתח ויכוח, כן, מה זה האמונות התפלות האלה, כן צריך, מותר לתת לפני התאריך הקבוע. אז אני ניסיתי לפשר בוויכוח, ולמצוא דרך של פשרה הגיונית. ואמרתי, רבותיי, בין המשפחה שיום הולדת שלו מחר, זה לפי התאריך הלועזי. הבה נסתכל בתאריך העברי, שהרי כולנו יהודים, הבה נסתכל בתאריך העברי, אולי הוא חל לפני התאריך הלועזי, ואז אנחנו פותרים את הבעיה. ואז אותו אדם שיום הולדת שלו היה צריך להיות למחרת, התפרץ ממש, ואמר, מה לי התאריך העברי? אני אשת העולם הגדול. הבנתם? כן. טוב. כן, כן. עכשיו, את כל זה אני אומר בקשר לפנימיות. אין ספק שהמוצא היהודי משני הצדדים, לא מדברים במישהו שהתגייר. בפנימיות, האדם לא מרגיש את עצמו כיהודי. אף על פי שמבחינה חוקית,
אז יש עובדות היסטוריות, תעודת זהות, ויש הפנימיות. עד כמה שאדם מרגיש עצמו כיהודי, זאת אומרת, כבעל זהות שהיא מבחינה בינו לבין אנשים מעמים אחרים. טוב. אנה, עוד משפט. עוד משפט. כן. כן. Von der Standpunkt Von dem Standpunkt, כן. können wir sagen, als sie ist gewesen die goldene Epoche, נכון, Epoche, in der jüdischen Geschichte. את בוא, ידעיש הגשים. Von dem Standpunkt, איך היית מתרגמת von dem Standpunkt? פונקט זה פונקט, השטנד, אני לא יודע שטנד. Standpunkt, stand זה כמו stay, standpoint, נקודת ראות. Von dem Standpunkt, מנקודת הראות הזאת, כן? של הפנימיות כדרכה, רגע, אנה, אני מדבר. סליחה. מנקודת הראות, את לא מקשיבה, מנקודת הראות הזאת, של הפנימיות כדרגה הכי גבוהה, כדי להעריך את התקופה המזרח אירופית, הלאה. Können wir so, they can say, as sie is given, it's... רגע, אז היא is given. אז מנקודת הראות הזאת, אנו יכולים להגיד, אז זי is given, זי. כן. We can say, אז זי, שתקופת מזרח אירופה בעם היהודי is given, it's coming the golden epoch, the gold epoch. כן, הייתה תקופת הזוהר, תקופת הזהב, in der jüdischen Geschichte, inside in the Jewish Geschichte, the life business? לא, in der jüdischen Geschichte, בהיסטוריה היהודית. The history. כן, רגע, מה אומר כאן אברהם יהושע אשל? הוא אומר שמבחינת הדרגה הכי גבוהה, שהיא הפנימיות, יהדות מזרח אירופה הייתה התקופה הכי חשובה, תקופת הזהב בהיסטוריה. בעצם מה שאברהם יהושע אשל אומר, אם אנחנו מסתכלים באיזו תקופה בהיסטוריה היהודית בת 3,200 שנה, כן? מאז שהשפה העברית קיימת. באיזו תקופה מ3,200 השנים האלה הייתה, איזו תקופה הייתה? תקופת הזוהר, התקופה איפה שהעם היהודי השיג את הדרגה הכי גבוהה של הפנימיות. אז הוא אומר, זוהי תקופת מזרח אירופה. כן. יאיר, המשפט הבא. Is the short, I would like to finish because it's in der Geschichte von der jüdischen Neshama. סליחה, אז זה בהיסטוריה של There was not נקודה, there was הנשמה היהודית. כן,
אז זה לא סתם בהיסטוריה, אלא בהיסטוריה של הנשמה. נשמה. נשמה, איך אומרים נשמה באנגלית? The Jewish spirit. כן, the Jewish spirit. עכשיו תראו, אברהם יהושע השל מדבר על זה שיש היסטוריה לנשמה היהודית. הוא משתמש פה במונחים שאנחנו לא מדברים ככה. השאלה היא, מה אתם חושבים מתכוון, או רוצה להגיד אברהם יהושע השל, שקיימת היסטוריה של הנשמה היהודית? יאיר, מה אתה אומר על זה? היסטוריה. מה? היסטוריה של הנשמה היהודית, כלומר... זה נשמה. נשמה יהודית, קשה לי להגדיר, אבל איך להגיד היסטוריה של הנשמה היהודית? תראו, ברגע שאברהם יהושע השל אומר היסטוריה של הנשמה היהודית, הוא רוצה להגיד שיש מצד אחד היסטוריה של העם היהודי, מצד שני היסטוריה של הנשמה, זה לא אותו דבר. עכשיו, היסטוריה של העם היהודי זה כל מה שקרה לעם היהודי בקרב העמים האחרים, או כשהוא חי בארצו שלו, תאריכים. היסטוריה של הנשמה היהודית, שלמה, מה היית אומר? איך היינו מגדירים? למה מתכוון אברהם יהושע השל? אני מוכרח להודות שאני עובד עצות בכל המבוך האינטלקטואלי הזה, שלא לומר פסדו אינטלקטואלי, כי קטונתי באמת, השל נחשב להוגה דעות גדול, ולכן אני לא רוצה להתחצף. אבל תשמע, האם מה שעשה יהודה משי זהב תואם את הפנימיות שלו, של השל? לא חושב שזה... לא, תסלח, שלמה, אתה עושה פה, לצערי, רגע, אני מגיב למה שאתה אומר. אתה עושה פה טעות, לדעתי, אני מבקש סליחה שאני אומר שאתה עושה, אתה מערבב התנהגות של אנשים פרטיים, ולא משנה אם זה משי זהב, שרצו לתת לו פרס ישראל, או שהדליק משואה, זו התנהגות של אדם פרטי, אתה מערבב את זה עם המהות של היהדות. אני אמשיך הלאה ברשותך. אם אני לוקח למשל את ההתנהגות של מרכז הליכוד, ואני שומע שבמרכז הליכוד אתמול התפרסם נתון סטטיסטי ש78% מתוך האנשים האלה רוצים להקטין את הזכויות הדמוקרטיות במדינה. האם זה הפנימיות של חלק מעם ישראל? כך צריך לראות את זה? שלמה, אני חוזר ואומר, לדעתי אתה עושה טעות לוגית, ברגע שאתה לוקח את מרכז הליכוד, או את האיש הזה, כן? והופך אותם למבטאים את היהדות. יהדות זה אוסף של הבנות בתרבות היהודית, שאין לערבב את זה עם הפרקטיקה של אנשים שהם נולדו כיהודים. זה שאדם נולד כיהודי זה לא אומר שהוא מייצג את היהדות. אז למה אתה מתכוון ביהדות? אתה בודק את זה בבית הכנסת? שלמה, אנחנו כאן נוגעים באחת הבעיות של ימינו הכי חשובות, ואני שמח שאתה שואל אותי. מה אני מבין כיהדות? כל מה שעליי ללמוד, אני לא מייצג את היהדות, אבל אני יודע שהיהדות זה אוסף של הבנות לגבי אמיתות אבסולוטיות, שאני
עם כל שנותיי הרבות לא הספקתי ללמוד מספיק, ואמור ללמוד עד יומי האחרון, בתנ"ך, במשנה, בגמרא, בשרשרת הפירושים במשך הדורות. אותה יהדות שאנחנו קוראים לה יהדות, זהו הקורפוס של הבנות במשך הדורות, כיצד מי שנולד כיהודי רוצה או מסוגל או מבין כיצד עליו להתחבר לאמיתות אבסולוטיות שאין עליהן ויכוח. השאלה היא, אם בימינו אתה תתפוס, שלמה, 10 יהודים ברחוב בירושלים, ואתה תגיד להם, מה אתה אומר שזה יהדות? אני מפחד ש9 יגידו, זה משי זהב, או זה... אין לזה שום קשר. אז מה זה יהדות? אני אשאל אותך בצורה אחרת. אני יופי. אביא אותך ל-1740. כן. ואני אביא אותך לאדם בשם יונתן אייבשיץ, אחד מגדולי הפוסקים. נכון. והוא עולה לתורה בבית הכנסת בפראג. כן. ואנשים צועקים לו שהוא שבתאי. נכון. והוא אומר, לא, אני לא שבתאי. ואיכשהו נותנים לו לעלות לתורה, ואז עולה חותנתו, הגברת אלקה שפירא, 1740, אני מזכיר לך, והיא אומרת, כן. הוא שקרן, הוא שבתאי. הוא כן. יצא מזה בסוף. האם זאת יהדות? תסלח לי. אתה לוקח סליחה, את אני זה- יודע מה רגע, זה שקרן, רגע אבל אחד, שבתאים אני לא אני רוצה יודעת. לענות לשלמה, אנחנו לא יכולים לזוז הצידה לדברים נוספים. אתה כאן מביא את אייבשיץ, שוב, כמייצג את היהדות, ואנחנו יודעים הוא שביהדות... אחד מגדולי הפוסקים, סליחה. רגע, שלמה, אנחנו יודעים שביהדות יש גישות שונות לגבי מה זה אמת אבסולוטית. זה נכון אנחנו יודעים שביהדות יש ויכוחים ויש גישות שונות, אבל זה לא אומר שאייבשיץ הוא היהדות. השאלה היא, למה מתכוון? הרי אנחנו קוראים עכשיו את אברהם יהושע השל, וכאשר השל מדבר על המושג פנימיות, אנחנו מנסים להבין האם קיים דבר כזה על סמך המקורות שנחשבים למקורות היהדות. זה שיש ויכוחים ויש גישות שונות, ודאי, אבל אברהם יהושע השל בחר בגישה מסוימת אל האמת האבסולוטית. מהי הגישה? טוב, בשביל זה צריך לקרוא אותו וכולי, אבל זה לא אומר שאם אנחנו לוקחים אדם אחד שהוא מייצג את היהדות, היהדות זהו קורפוס כל כך רחב, וכל אחד מאיתנו, אם הוא מודע שיש לו הבחירה לבחור ממנו, אבל אם הוא אומר, אני בן העולם הגדול, ואין לי שום זיקה למוצאי, כן, וללוח העברי, אז מכיוון שהוא, איך אומרת ההגדה, מה הם החוקים והמשפטים האלה לכם, אז אתה קחה את שינה ותוציא אותו אנחנו נמצאים כיהודים, לדעתי, בתוך מסורת תרבותית של אלפי שנים, ואמור על כל אחד מאיתנו לחפש ולבחור, אם יש כאלה שמסוגלים לבחור, כן?
מה מכל אותו קורפוס של יהדות מזהה אותו, או איתו הוא מזדהה. עכשיו אנחנו קוראים את אברהם יהושע השל. אז שבתאי צבי לא מבטל את אברהם יהושע השל. אני לא מבטל. תראה, אני אסביר לך. אני קראתי לא מעט מחקרים במדעי החברה. עכשיו, במדעי החברה זאת לא מתמטיקה. יש שם מתמטיקה, אבל לא בכל התחומים יש מתמטיקה. ויש גם מחקרים שהם איכותניים, מה שנקרא, ולאו דווקא כמותניים. כן. אבל גם שם יש איזשהם הוכחות של הדברים. יש שאלות ששואלים מספר מסוים של אנשים, פה כתוב מדרגה פון פנימיות. מה זה? מה זה הדבר הזה? אני צריך לנחש את זה. עכשיו, אתה אומר משהו, אני חושב על משהו אחר, ויאיר יכול לחשוב על משהו אחר. עכשיו, כן. יכול להיות שזה פשוט בגלל קוצר ההבנה שלי, אני לא יודע. לא, אבל... זה לא בגלל, שלמה, זה בגלל קוצר הקריאה, אנחנו רק בהתחלת המאמר. סליחה, אם זה ככה, אני מרים את ידיי. זהו. אנחנו מנסים להבין את אברהם יהושע השל. זה הכל. בסדר. לי אין מונופול על האמת, אפילו לא מה שכתוב אצל אברהם יהושע השל. אבל מכיוון שאנחנו מנסים דרך לימוד השפה, ובמקרה הזה פנימיות זה מילה עברית, כן? שנכנסה לתוך היידיש דרך השל, אבל דרך החסידות, אז אנחנו מנסים להבין, זה הכל. בסדר גמור. טוב. סליחה, אני לא יודע מה זה שבתאי. שבתאי צבי? מה זה שבתאי? איפה כתוב שבתאי? שלמה. It's a name of a false prophet. אוקיי, In שבתאי. Jewish history, yes. שהתאסלם, שעבר לאסלאם ועזב את היהדות. ופרופסור גרשון שולם כתב עליו 2 כרכים, כן, מכיוון שבזמנו הוא חולל מעין מהפכה בתפיסה של היהדות, עד שהוא וכל אלה שהולכים אחריו פרשו מן היהדות. זה עניין היסטורי תרבותי. דרך אגב, הסיפור שסיפרתי עכשיו מופיע בספר מונומנטלי של רחל אליאור. יפה. היא כתבה הרי ספר על שבתאי, בזמן האחרון, בשנים האחרונות. כן. נכון. טוב, אז אנחנו נתקלנו במילה פנימיות, ואנחנו ודאי נבין מה אברהם יהושע השל מתכוון כשנמשיך לקרוא הלאה. אבל עכשיו הגענו לסוף הפגישה. שלמה, אתה צריך לעשות משהו, לעצור את ההקלטה? כן, טוב, בסדר. אז אנחנו ביום רביעי, 5:45, נפגשים כדי לקשקש ולנסות להבין, דבר לא פשוט. עכשיו, שאלה לי אליך, פרופסור, האם אתה תדבר עם אפרים או שאני אדבר איתו? לא, אתה תדבר ותנסה, תגיעו להסכמה איך נתנהל בצורה קבועה, שלא כל יום